השם מלא רחמים, ירחם עלי וקבל תחנוני. השם מלא רחמים, ויעל באפכו יסייחני, ואל בחמוס אותי יעשרני. בעזר השם, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש בתוך שער כל עם ישראל, ויברך בעזרת השם את רפואה שלמה לאליהו בן יהושע, ישי בן ברוד, יהודה בן יהושע, יהושע בת יפה, בוריס בן ברטה, אסתר גיטל בת רויטל, מיכאל בן שושנה, כרמלה בת פלורה, אליזה בת רחל, אלה בת גלית, רון בן זהב, אלרוי בן רחל, טניה בת נקדם, מרינה בת חווה, שרה בת מלכה, דורית בת עידה, גלית בת אלה, יהודה בן קלרה. ולהבדיל, להבדיל, להבדיל, לעילוי נשמת כל נשמות ישראל, מאדם הראשון ועד האחרון, אין מי שיגיד עליהם קדיש ואין מי שיאמר עליהם קדיש. ובפרט לאורי בן לוי יצחק, זיווה חציבה בת חנה, יפה בת מזל, דבורה בת אסתר, פנינה בת יפה, שרה בת פרחה, ימין בן לולו, כרמלה בת לאה, רחל בת אליזה, שמחה בת אליזה, פנינה בת אסתר, אורי בן חדווה, שלום בן סעיד, מרגלית בת יונה, חנן כהן בן שרה, מתת כהן בן שרה, אורי בן נעימה, ויהודית בת לורה, ולרפואה להבדיל של בנימין בן מזל, לעילוי נשמת אורן ארן בן אנג'ליקה, אנג'ליקה בת סופה, סבי בן חנה, תילו בת רחל, יוכבת בת חנה, ושמואל סמי בן קדן, אמן ואמן. השיעור להצלחת כל הקהל הקדוש, להצלחת חיים ברוך גרינברג וכל משפחת גרינברג, השם ישמרם ויחיים, שארגנו את השיעור, תרמו את כל הוצאות הערב, צילום, עריכה וכדומה, וכל מה שצריך באמת לארגן שיעור תורה פה בעיר. רבותיי, זה השיעור האחרון שלי לשבוע הזה, ובנושא הזה שקשור למראות עיניים, מבטים, כל מה שקשור לקדושה של העיניים, זה השיעור האחרון בסבב שיעורים שהיה, שדיברנו על מראות העיניים, מי שראה את השיעור ביהוד, שחלק מהקהל הקדוש פה היה, גם שאל שאלות, ברוך השם. ואנחנו ככה ממשיכים קצת את מה שדיברנו שם, ובעזרת השם כולנו נתחזק ונחזק בשיעור, שאם יהיו שאלות לאחר מכן אני אתן לכולם לשאול באהבה גדולה. רבותיי, אמרנו את זה בשיעור הקודם ביהוד. האיבר הכי קל בגוף זה העיניים. אין איבר בכל הגוף יותר קל. ואין איבר בגוף הזה, אומר רבי נחמן מברסלב, שיותר גם קל ליפול ממנו, וזה העיניים. שהכל מתחיל ממבטים. הכל מתחיל מהעיניים. כל הצרות של האדם זה העיניים. הדבר היחיד, כמו שאמרנו בשיעור הקודם, שמביא את האדם לצער, זה העיניים. לכן שיש צער לאדם, מה שמסמל את הצער בצל האדם, זה זוג עיניים. הבן איש חי עליו השלום, אומר על מה הקדוש ברוך הוא משלם בעולם הבא? על איזה איבר שאדם שמר עליו הכי הרבה, הקדוש ברוך הוא נותן שכר לעולם הבא. הארי הקדוש כתב את שלו, הזוהר הקדוש כותב את שלו, רבי נחמן כותב את שלו, הרמח"ל כותב את שלו, וכולם מביאים מהתורה הקדושה שאלה האיברים והחלקים החשובים ביותר, כגון מבטים אסורים, שמיעה אסורה, מאכלות אסורים, זר על בטלה, צניעות. כל אחד מביא את העיקר שבעיקרים שיש בתורה, ויש הרבה עיקרים, והזוהר הקדוש כותב, העיקר שבעיקרים זה העיניים. הבן איש חי כותב על מה משלם הקדוש ברוך הוא הכי הרבה בעולם הבא. על מה הוא משלם ולמה דווקא על זה? הוא אומר על העיניים, למה? כי אחרי שאתה פגמת בעיניים, אתה כבר פוגם בכל החלקים. אז אם שמרת על העיניים, אתה גם תשמור על המחשבה, ואתה גם תשמור על הגוף, ותשמור גם על עצמך, על הנפש, על הכל. הכל מתחיל מזוג עיניים.
אומר הקדוש ברוך הוא, אם יש אדם שאני יכול לבכות ממנו, זה אדם ששומר על העיניים, אני מתרגש ממנו. אומר הקדוש ברוך הוא, מי ייתן ובניי שיוצאים מביתם יהיו תאורים, ושחוזרים יהיו תאורים. אומר השם, שאתה יוצא בבוקר נשק את המזוזה, אחרי שנטלת, התפללת, שמת יד על המזוזה עם עיניים נקיות. שאתה יוצא, אתה הולך, מתהלך בדרך. אומר הקדוש ברוך הוא, מתי אני אוהב אותך באמת? שאתה שמת את יד ימין ונכנסת הביתה ואתה נקי בעיניים. זה אני אוהב אותך. זה אחד כזה גורם לקדוש ברוך הוא שיבכה למעלה בשמיים והתרגש ממנו. אתה יצאת מהפתח של הבית, נשקת מזוזה, יום טוב. אומר השם, יום טוב, פה מתחיל הניסיון שלך. שעברת באיילון וראית איזה מתומת, עם איזה פרסומת למשקפיים, ונכון, אתה ראית. אבל אתה הורדת את העיניים, אמרת, לא, זה לא ייתן לי כלום, אני לא אסתכל. אתה מגיע למעבר חצייה, עוברת אישה עם פס למטה, פס למעלה, 22 גרם בגדים. ואתה מוריד את העיניים, אתה מרים רק כדי לראות אם היא כבר עברה. רק כדי לראות אם המחבל כבר עבר את המעבר חצייה. אומר, הזוהר הקדוש אישה שמתלבשת בחצוף, בחשוף, זאת מחבלת. שהיא מזמינה את כל המחבלים. אומר הקדוש ברוך הוא, מה שם למחבל לבוא להתאבד? זימה בעם ישראל. שמחבל קם בבוקר ויש לו בראש להתאבד? זה כי עכשיו הלכה אש, האישה הרומה בחוץ, וגבר התבונן עליה, היא גרמה עכשיו למחבל מתאבד לחשוב, היום אני הולך לפוצץ את העם הזה. כך אומר הזוהר הקדוש. אנשים לא יודעים מה זה מושג של עין. אם תיקח את המילה עין, תראה שבעין יש תמיד את העין, זה עין יוד ונון. העין זה 70. שמי שלא ישמור על העין ימי שנותיך 70 שנה, לא יגיע ל-70 שנה של טוב. היוד, אשריך איזה מוזיקה. היוד, זה היוד, זה 10 של מי שלא שומר על העין, הוא כופר במעמד הר סיני, הוא כופר בקבלה של משה רבנו, הוא כופר בשתי לוחות הברית. ומי שלא שומר על העין, הנון בסוף הוא מגיע ל-50 שערי תומה. זה העין. שמעת? חשבון פשוט. ואם תיקח את העין, שזה 70, 10 ו-50, כמה זה ביחד? 130. 130. אם תיקח את 130, תוריד את האפס, נשאר לך 13, זה אחד בגימטריה, שמי ששמר על העין הוא באמת מאמין בקודשא בריך הוא. למה אנחנו אומרים, שמה ישראל, השם אלוקנו, השם אחד? למה לא אומרים ראי ישראל? למה אתה לא אומר ראי ישראל? אומר הקודשא בריך הוא, אתה לא צריך להגיד ראי ישראל, אתה צריך לצעוק שמה ישראל. כי לשמוע לא בטוח שאני אשמע אותך. כמה אנשים תפילותם לא נשמעות, אומרת הגמרא. הרבה רבות רבות מהאנשים, נשים והגברים, כמה מתפללים להשם ותפילה לא נשמעת. כי מה שומעים? דיבור. דיבור שומעים. ומה אתה צועק? שמע ישראל. למה? אומרים חכמנו, למה שמע ישראל ולא ראה ישראל? כי לבורא עולם לא צריך להגיד לא ראה. לשמוע אולי הוא לא ישמע, אבל לראות אותך הוא תמיד רואה. לכן תצעק שמע ישראל, שהקדוש ברוך הוא גם ישמע אותך. כי לראות אותך לא צריך לצעוק, הוא רואה אותך 24 שעות. אומר הזוהר הקדוש, תדע לך, מי שרוצה שהבן שלו יהיה לו עיניים טהורות, יראה רק תורה, יראה מצוות, חסד, מעשים טובים, שהוא בעצמו ישמור על העיניים. אתה גם הבן שלי. אם אתה תגרום לי לשמחה בשמיים על העיניים, אני אשמח לך את הבן עם העיניים שלו. אתה תשמח אותי בעיניים שלך? אני אשמח לך את הבן בעיניים שלו. אם לא, אתה תראה אבלות בעיניים. אדם הראשון חטא בחטא העיניים. אדם, אז מה זה אדם? אדם זה אותיות. א', ד', מ', שלוש אותיות. אומרים רבותינו בספרי הקבלה, אדם זה שלוש אותיות, האדם חטא בשלוש אלפים. יש שלוש אלפים. אדם חטא בשלוש האלפים. ואם אתה כותב את המילה א', מה יוצא לך?
מה זה א', איך כותבים א'? איך כותבים א', רבותיי, תעזרו לי. אבל א', גם אפשר לקרוא לזה אלף. אדם הראשון, תראה איך, איך הכל הקדוש ברוך הוא הוריד לו. משש אלף שנות קיום הבטחה אלוקית לנצח תחיה. הקדוש ברוך הוא הוריד לו לאלף, זה האלף הראשונה. אדם זה האלף, מה עוד השנייה באדם? דלת. מה זה דלת? זה הדלת שהקדוש ברוך הוא העיף אותו מגן עדן. אתה יותר לא תהיה באזור שלי. ומה זה מם? איך כותבים מם? מם, מלשון מום. מה זה מום? חוסר באדם. שאומרים יש לאדם מום, סימן שיש בו חוסר. אדם הראשון שרק הביט על החטא, הקדוש ברוך הוא יחסיר ממנו שנים, ימים, מה הכל יחסיר ממנו. אתה פגמת באלפים שלי. אומר הקדוש ברוך הוא, אלוקים זה א' למד, אל. אדם זה א' ד' עד. א' שלי גדולה כי אני אלופו של עולם. א' שלכם קטנה כי אתם הקטנתם, הרסתם את העולם. אתה רוצה שאני אגדיל אותך? תשמור על העיניים. אם לא, מה שנשאר מאלף ולמד זה דלת ולמד. זה דל. אני אעשה אותך דל בכל מה שצריך לתת לך, אני אקח. איי, כמה הקדוש ברוך הוא, כמה שמירת העיניים, כמה צריך להקדיש בשמירת העיניים. כמה צריך להתרחק מכל החתומה והמרות האסורים. אנשים לא יודעים מה זה הערך של העיניים, רבותיי. אנשים לא יודעים מה זה עיניים. העיניים האלה מובילים את האדם לצרות הכי גדולות שיש בכל הכדור הזה. אני סיפרתי באחד השיעורים שלי על רבי נחום מבריסק. זה באחד השיעורים הראשונים שלי. רבי נחום מבריסק היה קודש קודשים. קודש קודשים. ויום אחד הוא היה מתבונן בלי הפסקה באיזה סוחר. היה סוחר אחד, מוכר תכשיטים. העגילים. הצמידים, כל מיני תכשיטים. והוא רואה את הסוחר הזה מתפלל, אוהב את השם, ברכת המזון, אוכל 10 דקות ברכת המזון חצי שעה. יש כאלה אוכלים חצי שעה ברכת המזון 24 שניות הוא סיים. הוא רואה אותו עבד השם, הוא רואה אותו קודש, הוא רואה הילה עליו. אומר לו הרב מבריסק, תגיד לי, מה, אני שאני לומד כל היום, מלמד, אני כל היום בקדושה, אין לי גרם ממך, אתה יכול להסביר לי איך זה? אני יושב כל היום בכולל, לומד ומלמד, ואתה כל היום סוחר, דבר, מוכר, רואה, לוקח, נותן, איך, תסביר לי. אמר לו, הכל מידי שמיים, הכל בידי שמיים, כפר עליו, הוא, אני מה אני, מי אני, איך אני, מה אני? אמר, יום אחד אני אתפוס אותו את הזה, אני רואה, אולי זכרת כל מה שאני רואה, אולי זה שקר? עקב אחריו כמעט שנה. מפסח עד פורים הוא עוקב אחריו כמעט שנה. אמר, אני אעשה לו תרגיל 4-2, כיפה אדומה אני אעשה לו. זה אני אביא אותו הפוך. זה עוד לא רע, לא כיפה ולא זאב. זה אני שואל, אני תראה מה אני אעשה לו, אני אפרק אותו. אמר לו, אני רוצה להזמין אותך עם אשתך והילדים לפורים. תגיע בבקשה, אני מתחנן. המשפחה שלי אוהבת אותך, אתה קודש קודשים. לא, אמר לו, מי אני, מה אני, אני כלום. אמר לו, תגיע. מתחנן, מה שצריך ניתן לך, תגיע. אמר לו, אין בעיה, אם הרב מבריסק יזמין אותי, אני לא אבוא. איזה תרגיל הוא עשה לו. נכנס יין? יצא סוד. יין יוד יוד נון, גימטריה 70. סוד, סמך 60, ו וד' 10, 70. יצא סוד מהיין. אמר לו, שב. כוסית, ועוד כוסית. שם לו גם את השיר, עוד כוסית, ועוד כוסית, ופירק לו את הצורה. אמר לו, רבנו. אמר לו, אמר לו, אתה, סחי אתה, המח יעף עליך, העיף אותך. אמר לו, כן, הרב מבריסק, מה אני יכול לעזור לך? אמר לו, אתה חייב לספר לי.
מה הסוד שלך? אמר לו, אני אגיד לך את האמת, אבל רק לך אני אומר, תראה מה עושה היין, רק לך אני אומר, כל לילה אני שהולך לישון, אחרי שעבדתי במסחר ולא התבוננתי בשום אישה, אני בא, אני בלילה, אני יושב, אני אומר, אבא, בידך הפקיד רוחי, אני מפקיד את הרוח, את הנשמה שלי בידיים שלך, פדית אותי השם אל אמת. אומר לו, זה מה שאתה אומר? אומר לו, כן. אני יודע שהקדוש ברוך הוא לוקח את הנשמה שלי בלילה ומחזיר לי אותה בבוקר. אומר לו, וזה הסוד? אומר לו, לא. אומר לו, אני הולך לפינה בבית ואני מתחיל לבכות. אומר לו, ומה אתה אומר? אני אומר, בורא עולם, ריבונו של עולם, אם אני חס ושלום בבוקר פותח את העיניים ואני הולך לבגוד בך, על הטוב שאתה מביא לי, אני הולך להחזיר לך רע ולאכזב אותך, אל תביא לי את הנשמה בבוקר. אל תפתח לי את העיניים, אני מתחנן אליך. בורא עולם, אני שלך? כן או לא? אמר לו, כן. אמר לו, דבר עם אלוקים, אמר, כן. אבא, אתה הבאת אותי לעולם, כן או לא? כן. אני בלי נשמה, גוף שווה משהו? לא. אני שלך, אבא, כן. אתה ביקשת שמירת עיניים? כן. אז אני מתחנן אליך, לא רוצה להחזב אותך, אני אוהב אותך. אם אני בבוקר קם ופוגם בעיניים בסחר, אני חייב להביא כסף, אבא. אני חייב לפרנס את הבית. אתה יודע, אני לא רוצה להזדקק למתנות חינם, למתנות בשר ודם, לא לידי הלוואתם. והיום זה לא הלוואתם, זה הלוואות בריבית עוד. אין להם חלק לעולם הבא. קובר את בניו בחייו. רואה בצער ילדיו. רואה בנפילת נכסיו. הקדוש ברוך הוא סונו. לא מקימו לעולם, לא שומע תפילותיו. מה אני צריך הלוואות של מישהו מרדכי אהוב שלי? אבא, אני הולך לעבוד לפרנס בכבוד, אבל בבקשה מתחנן. אם אני אסתכל במלוא במקום, מבקש, תשמע לתפילה שלי, אבא, אל תפתח לי את העיניים. בידך הפקיד רוחי. אבא, אתה אל אמת אתה. איי, אתה אל אמת, אבא, אתה מהאלף שלך, האלף, האלף שלך, האדם. אם תיקח את האלפים שפגם בהם האדם, שפגם בשלוש, שים לב במה הוא פגם. הוא פגם באדם, בכל אדם מאיתנו. כי הוא הוציא את השם מהתמונה, אם תוציא את האלף מהדם, מה נשאר? דם! דמים תראה. אם תוציא את האלף השנייה שזה אמת, תוציא את האלף, מה נשאר? מת! אתה פגמת באלפים שלי. אתה פגמת באלופו של עולם. אמר לו הרבי בריסק, הבנתי, זה הסוד שלך? אמר לו, זה הסוד שלי. אנשים היום לא מפחדים להרים את העיניים, לא מפחדים להסתכל, להתבונן לתוך העיניים, פלירטוטים, שמירטוטים, לא מפחדים, שולחים את האישה שלהם לכל מיני עבודות, לכל מיני מקומות, השם ירחם, אומר לך, לא, לאישה מותר להסתכל, לא למדת בחיים שלך תורה, לא למדת, שבדור האחרון מבטיה של האישה יהיו גרועים וחודרים משל הגבר, שהאישה המחשבות שלה יהיו יותר גרועות משל הגבר. זה לפני שבא משיח. זה לפני שמפציצים אמריקה את סוריה, סוריה את זה, רוסיה את אמריקה, צפון קוריאה, דרום קוריאה, אמריקה את זה. זה שנייה אחת לפני, זה הניסיון של הדור. ואנחנו בסוף של הסוף אנחנו. כבר לא צריך לדבר על זה יותר מדי, דיברו על זה מספיק. לא אנחנו, הם בחדשות. כל היום, טילים גרעיניים, עוד נושאת מטוסים, עוד טנקים, עוד... הכל גרעיני, כבר לא מדבר, הכל גרעיני אפולה. הכל גרעינים. לא מדבר איתך עכשיו, מדבר איתך ממתקים, סקאדים, לא, הכל גרעיני. הכל גרעיני. זה אחד על אחד מה שכתוב בנביאים. רבותיי, רגע לפני הסוף, אנחנו בפשיטת רגל. הנה בלי למצמץ. העולם החרדי פשט רגל. החילונים כבר מזמן פשטו רגל. הדתיים היו באמצע שפשטו רגל. כולם פשטו רגל. אין היום כבר מושג לא חילוני, לא דתי, לא חרדי. כולנו ביצר הרע ובפשיטת רגל עולמית, כללית, כלכלית, נפשית, פיזית, רוחנית, פשיטת רגל. היום טיפה, כל מצווה קטנה, שמירת עיניים, משהו קטן.
איזה מתנה אלוקית. דוד המלך היה יותר אוהב השם ממנו. עבר עיניי מראות שווא. אבא שבשמיים, אני קם בבוקר למענך, אני יושן לחצי שעה, אני יושן. מה אני כל לילה עם כל הקשיים רודפים אחרי, אני מאמין בך. מה אני נשאר לך, תודה על הכל, אבל דבר אחד אני מבקש ממך. עבר עיניי מראות שווא, שהעיניים האלה לא יחטאו. הכל, הכל אני אעשה, אבא, הכל לבד אני אסתדר. הכל, אני הכל מקבל באהבה, כל מלחמה, כל ניסיון, כל מבחן אני אעבור אותו. אבל אתה תעזור לי בדבר אחד. תעביר את העיניים שלי, עבר עיניי, מראות שווא, שאני לא אראה דברים אסורים, אבא. כי אם אני אראה, אני אתפרק. הכל תעביר אותי. אבל זימה, ניוף, פריצות, אל תעביר אותי. רבותיי, אנחנו בפשיטת רגל עולמית. העיניים משוטטות. הקדוש ברוך הוא אומר, עיניים משוטטות. מה זה משוטטות? עין שהיא משוטטת ורואה לכל כיוון, זה אדם לא יציב. אדם משוטט זה לא יציב. ומי שלא יציב לא יכול לקיים תורה. כי אנחנו שמסיימים את התפילה של שמע ישראל, אנחנו קוראים ויציב ונכון ואהוב וישר ונאמן וחביב, הכל. מה זה ויציב? אם אתה לא יציב, אתה לא יכול להיות חלק מהעם שלי. עם ישראל מפריד בין גויים ליהודים, בין אסור למותר, בין קודש לחול. עם ישראל זה עם יציב. עם שבבוקר סוגר את העיניים, פותח את הארון, מוציא חולצה לבנה, כי הכל לבן. עם שם את היד במכנסיים, מוציא חולצה שחור, מכנס שחור, כי הכל שחור. זוג נעליים, הוא יציב, הוא לא משתנה. פעם פסים אדומים, פעם פסים ורודים, פעם פסים ירוקים, פעם קוביות, פעם שולשים, פעם תלת מימד. הוא יציב, נכון, ישר, נאמן, חביב, אהוב, מקובל. בעולם הזה ובעולם הבא. כמה אנשים אומרים לי, אני מחפש זיווג, כבוד הרב. כאן אני מחפש זיווג, לא מוצא זיווג. אומרים רבותינו בספרי הקבלה, מי שרוצה זיווג ולא מוצא יקבל על עצמו 180 יום שמירת העיניים. 180 יום שמור את העיניים. תראה, אני מוצא לך זיווג, אני מוצא לך אותו. אני תרצה לא תרצה, אתה תראה אותה בסוף. יש לי מישהו, אני מכיר מישהו, רבותיי, אני מכיר אותו אישית, בן אדם מבוגר. הוא אומר לי, כבוד הרב, אני נשבע בתורה. אני ואשתי משמשים רק בחושך, אין טיפת אור. ואני מבקש מנה שהשיער שאתה יהיה גם מכוסה. ואני אומר לה, אני רוצה שהכל יהיה בקדושה ובתארה. אני לא רוצה לאהוב את איך שאת נראית, אני רוצה לאהוב אותך. אני רוצה מהדבר הזה שיצא בין תורה, לא יצא בין משהו אחר. אני רוצה שמהדבר הזה יצא קודש, לא יצא תומה. אני לא רוצה מחר חס ושלום תסרטי לי, חס שלום תעשי לי תמונה, ואני אגיד יו, אני ניגל. לא, אני לא אכפת לי איך את נראית. בשבילי עם שריטה, עם אף בלי אף, האף עבר לאוזן, האוזן לפה, זה לא מעניין אותי. אני אוהב אותך ככה. אני אכפת לי מה יש בפנים, לא מה יש בפנים. אותיות בפנים זה עוד בפנים. או שאתה מסתכל לפנים, או שאתה מסתכל עלי בפנים. אתה תחליט. אם הסתכלת על הפנים, והבפנים רקוב הלך עליך. אבל אם הסתכלת לבפנים, זה לא משתנה, הפנים עוד השתנו. יום אחד היא תהיה מקופלת של אלית. אתה חושב, הכל יתקפל לה, והיא מרח לה, הסנטר שלה תגיע לפה. האוזן שלה תיפול עד הקרקעית, צריך לשים איזה משענת. מה אתה, אבל הבפנים של הרבי יוסף נשאר אותו דבר כפרה עליך, אותו דבר אהוב שלי. כי אתה הסתכלת על הבפנים ולא לפנים. הקדוש ברוך הוא, רבותיי, לא שוכח אף אחד. נכנס אדם לסטייפלר, אמר לו, אני לא מוצא זיווג, רבנו. אמר לו, אתה רוצה זיווג? אמר לו, כן, אמר לו, הדרת פנים. אמר לו, מה הרב אומר? אמר לו, אל תיגע בזקן שלך. הזקן שלך זה היופי של העם היהודי. אישה שתאהב אותך עם זקן, היא תאהב אותך גם שאתה תהיה זקן. שמעת? זקן אותיות זקן.
אם היא תאהב אותך עם זקן, גם שתהיה זקן היא תאהב אותך. אבל אם תג'ילט, מק 8, מק 9, מק 17, היא תאהב אותך היום חתיך מגולח. ועוד יומיים היא תאהב את החבר שלך חתיכון מגולח. אבל אם היא אוהבת אותך עם זקן, היא תאהב אותך גם שאתה זקן. כי אותה מעניין יראת שמיים, לא יראת שקלים. זה ההבדל. זה ההבדל, אחים שלי יקרים. זו התורה הקדושה שלנו, שמלמד אותנו מה זה שמירת העיניים. היי רבותיי, מי ששמע, אני ככה לסיום. הרב הקדוש מסלנטיה אומר, רבותיי, אני אין לי רוח הקודש, אבל אם אני רואה טומאה אני אגיד לכם. יום אחד הזמינו אותו לאיזה חנוכת בית, תשמע רבנו, הוא יושב, מביאים לו מטבוחה, מרדומה, משמומה, משקשוקה, קשקושה, מה לא הביאו לו? שקשוקונת, פלפלים, מה שאתה רוצה, חציל הולנדי, חציל תאילנדי, חציל למה שאתה רוצה. מכולם מותאם, יו יו טעים. אמרו לו, למה מזה אתה לא טועם? זה חציל במיונז. אמר להם, זה לא קשור לחציל. מהצלחת הזאת אני לא אוכל. אמר לו בעל הבית, למה אתה לא אוכל? אמר לו, תבדוק את הצלחת. הסתכל, אמר לו, יו, זה מהסט החדש שלא טבלתי. יא, מי פתח את הסט? הבינו תלמידיו שזה הקדושה שלו, ראה מה, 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 מה טבול ולמה, מה לא טבול. נכנסו לסטייפלר חבורה של 40 איש, כולם דתיים. אתה יודע, דתיים כאלה. כמה חורים כאלה בכיפה. כזה מסורתיים כאלה. מתי בא לא מקיים, מתי לא בא לא מקיים. ברך אותם, רבנו, מי שברך, ברוך תהיה, בואי חי ואצלוי חי, בואי חי, בואי חי. היה אחד, הוא אמר לו אותו, אני לא מברך. אמר לו, רבנו, זה בושה. תברך. אמר לו, אני לא יכול לברך יהודי שאוכל בשר וחלב באותה צלחת. אמר לו, מה אתה אומר? אומר לו, זה כתוב לו למצח, תביא אותו. אמר לו, בוא צדיק, מה נפגעת? אתה יודע כמה אלוקים נפגש 6 פעמים ביום שאתה אוכל חלב ובשר ביחד? הוא התחיל לבכות לו, אמר לו, רבנו, מה אני עושה? אני יש לי מחלה, אני אוהב סטייקים שמנת. אני אוהב פיצה מקציצה, איך זה נקרא? עם הפיצה, עם המקה, איך זה נקרא? פפרוני, אני מה קרה לך? אני אח של מקרוני. עשה תשובה, ברוך השם. היי, רבותיי, מי שלא מסתכל על נשים, מי שלא מסתכל על נשים, הקדוש ברוך הוא מבטיח לו שכל חייו יהיו מאושרים. אבל המסתכל בנשים, הקדוש ברוך הוא מבטיח לו נחשים. אין מה לעשות, רבותיי. אני רוצה, ככה לפני שאני מסיים את החלק שלי, לומר לכם שבתקופה האחרונה אני מקבל שיחות הזויות, הזויות מאוד. אני פה מול המצלמות רוצה למען אישה שהתקשרה אליי היום לעשות למענה תשובת המשקל. לא רק שאני שמעתי את מה ששמעתי, גם התבקשתי על ידה, לא שביקשתי, כן? הצעתי לה שאני אספר את הסיפור בלי עיר ושם ונציל עוד הרבה נשים אחרות מהחטא שהיא נכנסה אליו מסכנה. ואני הולך לספר לכם את מה ששמעו אוזניי היום במשך 34 דקות, עם הרבה בכי וצער, שעד לפני השיעור לא ידעתי איך אני נכנס לפה. מי שיש לו עין טובה וקלט אותי, אני התיישבתי ולא ידעתי מה אני, על מה אני אדבר היום אחרי שיחה כזאת. היא אומרת לי, כבוד הרב, אני לא יודעת איך להתחיל, אני שומע את השיעורים שלך כבר כמה חודשים. אני רוצה לספר לך, החטא שלי, חטא שאני, כל מה שסיפרת עד היום, כל מה שסיפרת עד היום זה כלום. זה כלום, כבוד הרב, זה כלום, זכרת, ברת. אמרתי לה, תגידי, בחיית, אל תזעזעי אותי, נו, די.
אומרת לי, אני משנת 2000 עד לפני חודש. אני עובדת באיזה אתר. אמרתי לה, מה זאת אומרת? היא אומרת לי, מה, כבודו הרי יודע, מבין. אמרתי, מבין, אבל אני לא יודע כבר מה לחשוב. אומרת לי, אני לא יודעת אם יש לי תשובה, כבוד הרב. אמרתי לה, מה כבר עשית? אני כבר שמעתי את הכי גרוע. אומרת לי, את זה לא שמעת. אמרתי לה, מה? אומרת לי, אני בגללי 50 גברים ביום לפחות שופכים זר על בטלה. אמרתי לה, מה, את עובדת בזה? אומרת לי, יותר מטונף מזה. אמרתי לה, מה? היא אומרת לי, אני עובדת באיזה אתר אינטרנט, שהכל דרך המצלמות, ונכנסים גברים ואומרים לי מה לעשות, ואני עושה. אומרים לי מה להגיד, אני אומרת. מה לדבר, אני מדברת. יש לי חדר סגור כבר 17 שנה, וזה הפרנסה שלי. בהתחלה זה התחיל מככה ונגמר בככה, אני רוצה לצאת מזה. אני, יש לי תשובה בכלל. אמרתי לה, איך הגעת לתשובה? לפני חצי שנה בן זוג שלי נפטר, ולפני זה הגרור שלי ככה, ויש לי בת, ואני, את כל החיים שלי הסתבכו, אני, אין לי נפש, אין לי חיים, אין לי גוף, אין לי בריאות, אין לי נשמה, כלום. שמעת השיעורים שלך, רוצה לחזור בתשובה, בוכה לאבא שבשמיים. הגעתי למצב שאני באמצע סרטון עם מישהו, אני רואה מי שאני אומרת לו, תשמע, אתה, אני חושבת שאתה שם נראה לי עם כיפה, זה חילול השם, תעוף לי. אני לא רוצה יותר את זה. אם אני אהיה לי במונה שיהיה לי בקור פרנסה, אני יותר לא רוצה את זה. ממשיך לדבר איתה, ואני, היא אומרת לי, אני לא יחידה, יש 4 אתרים כאלה, וכל אתר מאות נשים נשואות שעושות את זה. נשואות! רבנו, תעזור לי. אמרתי לה, צניקה, זהו, יש מה? כאילו, אומרת לי, זה כלום. איזה מילים רוצים שאני אגיד? איזה, מה הם רוצים שאני אעשה? הם הרגו אותי. אני, אין לי חיים, אני רוצה עזרה, תעזור לי. אל תעזוב אותי, תהיה איתי, תסביר לי. יש לי תשובה, אני אחד כמוני, אני בשיא התומה. מיליונים אתרים באמריקה, 4-5 אתרים בארץ, אני אחת מהם. תעזור לי. אני אומר לה, אני מבטיח לך שאני אעזור לך ושתדעי לך, אישה כמוך שחוזרת בתשובה. אני מבטיח לך בשם רחב הזונה. אני מבטיח לך בשם הרבה נשים שכתוב בתורה שעבדו בזנות. שאם את עושה תשובה שלמה, הבת שלך בת ה-13 תהיה צדיקה, והבן שלך שיבוא בנישואים הבאים יהיה צדיק. אבל אם את עושה תשובה שלמה, אם את מקבלת את כל הצער עכשיו, ואת המכות, ואת הקשיים הכלכליים, ואת כל הצרות שהשם יביא עלייך, השם חיכה לך 30+ שנים. עכשיו את תחכי לו, ואת תסגרי את הפה ותעשי תשובה. כן. מה? רבותיי, עצרו, לא להסתכל אחורה בשום פנים ואופן. שים לי מה אני, תעשה לי טובה. ברוך אתה, אדוני אלוהים, אומר לך עולם שהכל נהיה בדורו. כן, פלונית, בלי שמות רק. את רוצה להגיד משהו? תביני כאן. תביאו למיקרופון ולא להסתכל אחורה, גברים, תכבדו את הבקשה. יש וילון או משהו, תנו למיקרופון. תביאו למים, כן. כן. לפני הכל, אני מבקשת שהמעמד הקדוש הזה והבידוי הזה, קידוש השם הזה, דבר ראשון יהיה לעילוי נשמת אבא שלי, יוסף בן אישה, ומאיר בן רבקה, החבר שלי שנפטר, נשמתם בגן עדן. אמן. לרפואת יעלי בת יערה, נדין בת רבקה, בתוך כל שאר חולי ישראל. אמן. להשמירת כל קרובי ומשפחתי ולמי חיים ארוכים. אמן. ממש,
בחלומות הכי טובים שלי לא האמנתי שאני אגיע לסיטואציה הזאת. בכל כבוד הרב, בכל בורא עולם, אני פה היום. אני אספר לי לפחות יותר בקצרה כמה שאני יכולה. אני אישה בת 40, אימא לילדה, בבסר. לפני 20 שנה נתקעתי במודעה. דרושות בחורות שנראות טוב לעבודה מהבית, וכמובן שמו את הפיתוי של ה-25 עד 40 אלף שקל בחודש. כמובן שהתקשרתי למדע, לא ידעתי במה מדובר. כשהגעתי הבנתי, קצת ניבלתי, אבל היצר גרם לי לתפוצות אחרי הכסף. חשבתי שזה יהיה שנה, שנתיים, ככה לפנות אותו ולראותי שם. וזה מושך אותי שם 17 שנה בחדר הזה, שלא יצאתי ולא ראיתי אנשים ולא התמכרתי לזה, פשוט כמו נרקומן שלא מסוגל לעזוב את הסם. זה מדובר במצלמות שגברים נכנסים לספק את היצרים שלהם ומבקשים לבחרות להתפשט, לעשות דברים במצלמות, מתאהבים ובזויים. שגם אם אף אחד מהם לא נגע בי, עדיין הרגשתי מסריחה ומתועבת, והרגשתי טמאה בסוף כל ערב, הולכת להתקלח ומשפשפת את הגוף שלי. כי בתוך תוכי לא רציתי את זה, רק הכסף פיתה אותי. אבל היצר הרע כמו היצר רע, בבוקר שקמתי, כמובן פיתה אותי, בואי כנסי, בואי תעשי כסף, מה אתה רוצה עכשיו לעבוד במפעל? וככה עברו להם שנים על שנים על שנים. מיותר לציין שהחיים האלה נתנו לי חיי מותרות, אוטו חדש מהניילונים, ריהוט כל שנה, טיולים לחו"ל, בגדים במותגים, בילויים במלונות הכי טובים, מסיבות, אלכוהול, כיף עם חברות, לא היה חסר לי שום דבר. תודה לאל, למרות הכל זה. עברתי את הטרגדיה של כבוד הרב סיפר שחבר טוב, נפטר לפני חצי שנה, זה היכה בי בעלם, פתאום הבנתי את משמעות החיים. זה התחיל בסרטוני ביוטיוב לראות על הנשמות, מה קורה להם, ורצה גורל עולם שאני אראה עוד סרטים ועוד סרטים על שבת, וברוך השם שראיתי את הסרטונים של כבוד הרב רונן שאולוב. ככה זה התחיל, שצפיתי בהרצאה שלו על גודל החטא. ואז התחלחלתי ונבהלתי, ובעצם התחדש לי דברים, חידוש שלא לא תיארתי לעצמי. תמיד אמרתי, מה, סבבה, הכל, כאילו, הקדוש ברוך הוא. נראה לי מבין את זה, אני חד הורית, אין מה לעשות, זה פרנסה, ולהם אני מבינה כמה טעיתי. ואני רוצה לנסות לעזור למישהו שאולי תחשוב אי פעם, אם תראה הודעה כזו. וגם בגברים, במעמד זה, לא להיכנס לאתרים האלה. זה מערבולת שאת לא מצליחה לצאת ממנה. אתה תופס אותי בגרון. וכמה שסבלתי, הכסף פיתה אותי, והייתי מסתכלת מהחלון בבוקר כשאנשים הולכים לעבור, הייתי אומרת, וואו, איזה כיף לי, אני בבית, סבבה, לא יוצאת, היום ההפך, היום אני מקנה באותם האנשים האלה. כי אני כל כך מלאת חרטה ובושה שאחרי שהבנתי מהשיעורים של כבוד הרב ושיעורים אחרים, של רבנים אחרים שהנשמה מעידים עליה כל לילה בבוקר, מה היא עושה? דמיינתי שזה מה שמעידים עליי למעלה? היא גרמה לי 20, 30, 40 גברים לחתום וזה לא מסתכם רק בזה. כל מי שנכנס לשם הוא יתחתו, יתחתה איכשהו ביצר הרע, סליחה, בלשון הרע. זה מקום מלא בנות, ובנות לא תמיד מפרגלות, אז אחת מדברת על השנייה, ואחת מקללת את השנייה, ואחת מאחלת לשנייה, ואת גם חוטאת בלשון הרע, וגם בגזל. הכשלת דברים נשואים, הכשלת דברים רווקים, זה לא משנה. כל רגע שמישהו עשה שם את מה שעשה שם, אני יצרתי מיליוני מלאכי חבלה. ובנוסף הנבזות שהרגשתי, כאילו בהתחלה נהניתי מזה, עד שנהיית לך, התחלתי להרגיש רקנית,
שגבר נכנס ותורידי בגדים, בני. תעשי ככה, תעשי ככה, תעשי ככה. ואני רואה רק את הכסף שלו רץ, במוצא. השם מרחם. זכיתי בזכות הצער הזה שקרה לי בחבר שאיבדתי. אני גדלתי את זה גם לזכותו, שבזכותו נפתחו לי עיניים, אני גם... אחזק אתכם בשיתוף קטן לקראת הסוף, שאני חלמתי אותו, הוא לא היה שומר שבת, הוא לא היה שומר מצוות, הוא היה רחוק מהקדוש ברוך הוא, ואני לא מפסיקה לחלום אותו, שלא טוב לו שם. אני רואה מלאכים מרביצים לו למעלה, הוא לא שומר שבת, זה לא... וחטא שמר לכם בהמון המון חטאים. ואני רוצה סך הכל לנסות להציל עם מישהי שומעת על העבודות האלה, שלא יפתו אתכם כל הכסף שיש לי היום במכוניות ובבגדים, וזה לא שווה כלום. אני היום רוצה לתקן. אני מקווה שיש לי תשובה מהשמיים על הדברים האלה, כי אני יודעת, כמו שהרב אמנון יצחק אומר, יש לי קרונות של חטאים, זה לא משהו, זה קרונות של קרונות של קרונות של קרונות של חטאים. ואני מקווה שהמעמד הזה מנקה ולו במעט את החטאים שעשיתי, כי אני כל כך מצטערת וכל כך מתביישת. וגם היום, אני לא תכננתי להגיע לפה, הכל מאיתו התברך. שיחת טלפון מכבוד הרב רונן שאולו. כמעט ולא באתי לפה, אבל אז אמרתי, אולי זה ניסיון מהשם. שאני באמת רוצה לעשות את הקידוש השם הזה ולהודות לו. אני רוצה, לפני שאני מסיימת, בנות, גם גברים, אל תתפתו. הבחורות שמכשילות אתכם, אל תתפתו, לא משנה מה, אל תתפתו למשנה את המקומות האלה, זה נרקומן שלא מצליח לגמול את עצמו, זה אותו דבר. זה סחף שלא נגמר, ואני יודעת ואני בטוחה שאני לא זכיתי להתחתן עד היום בגלל זה. אני גם קראתי בספר של אחד הרבנים, ניסים יגן, זוכר צדיק לברכה, זכותו תגן עלינו, שכל חטא שבן אדם חותם, וזהו משלם, כביכול, כאילו וזהו. אז ישר אמרתי לעצמי, אם חטאתי בזרע של בטלה, אני משלמת בזרע של קיימה. ולמרות הכל, השם שלח לי ילדה, השתבק שמו לעד, ברוב רחמה, אולי מתוך זכויות אבות שהיו לי, מתוך חסדים שעשיתי. אני רוצה רק לציין שגם בתקופה הזו אני שמרתי שבת, והאמנתי וידעתי. אבל הכסף עיוור אותי, שיגע אותי. חטאתי בכל החטאים האפשריים שם. ואני מקווה שיש לי תשובה. וזהו, אני רוצה לסיים במילות תודה. קודם כל, הודיה ושבח קודם כל לבורא עולם שזיכה אותי לעמוד פה ולדבר מולכם. ולתת לי את הזכות להציל ולו נערה אחת או בחורה אחת בישראל שתימנע מהחטא הזה שתרחק כמו מאש. שתעבור אפילו ב4,000 שקל ושאף אחד לא יבודד את הגוף שלה. שהגוף שלה זה לא עגבניה בשוק שבודקים אותה, זה שתשמור על הגוף שלה כמו יעלון. אני רוצה גם לחזק ולהגיד, אני רציתי, יש לי שקית באוטו של גופיות ובגדים של חלקם של העבודה. רציתי להחזיק מולכם שתתחזקו, אבל יש לי באוטו גופיות, אני נתקתי על עצמי, לא ללוש גופיות, ככה אני התחלתי לאט לאט. ואני מקווה בעזרת השם לזכות לבוש מלא. אני לא הולכת עם גופיות, אני שומרת שבת, כמלואה, אני מתפללת 3 תפילות ביום. כל הברכות האפשריות, ברכות לפירות, לאוכל, ברכת המזון. אני שיניתי את המידות שלי. יש לי ספרים שעוזרים לי, תיקון המידות, תיקון, כל מה שהתורה, כי אין דרך אחרת. התורה עשתה אותי בן אדם אחר. אני הייתי בן אדם, אני בן אדם טוב בשורש שלי, אבל כסף שם עשה אותי סוג של מפלצת, לא ראיתי כלום חוץ מהכסף. גם אם זה נתבע באנשים. ואני אמשיך שאני רוצה להודות לו. כשרגעים אני מצילה בחורה אחת, זה הרי כל המציל נפש כאילו הציל עולם המלואו. תודה לך, בורא עולם, אבא שבשמיים, משתבח שמך לעד, אני אוהבת אותך. תודה על כל מה שנתת לי עד היום, לטוב ולרע. על הערך הפעם שגידית לי כל השנים, עד שאתה כן ואשוב. על הילדה שנתת לי ברוב רחמך, תשמור לי אותה ותחיה אותה ימית, שתגדל לי מצוות בחיים ארוכים, אמן. אמן. ותודה ענקית לכבוד הרב רונן שאול אבא צדיק שבלעדיו זה לא היה קורה. הוא נתן לי את הביטחון והצמיחה לעמוד כאן מולכם. על המסירות נפש שלו שאני אחזור בי מהחטא ואשוב לאבא ולהאיר את עיניי. זכות זאת תעמוד לו בשמיים, אמן.
אשר יאריך ימיך כבודו ומשפחתך בטוב ושנותיכם בנעימים, אמן. אמן. מגיע לה כפיים רבותיי. מגיע לה לדיבור. ארבע דרכים. ארבע דרכים. תודה. ארבע דרכים בתשובה. וידוי, חרטה, קבלה על העתיד ותשובת המשקל. היא כרגע עשתה וידוי. היא גם עשתה חרטה. אם אחת תחזור מזה או אחד, יפסיק עם זה. אם אחת תפסיק להשתמש בגוף שלה. עם כסף, בלי כסף, אם אחת מהיום תשמור נגיעה, תארת המשפחה, קדושת הגוף, הנפש והנשמה. זה גם יהיה תשובת המשקל שלה בזכות זה. במהלך שהיא עשתה פה היום, היא את הוידוי והחרטה עשתה. מי שישמע את זה גם יזכה אותה לתשובת המשקל. מה שנשאר לך, זה קבלה לעתיד לא לחזור על זה שנית לעולם. ובזה אצל הקדוש ברוך הוא, את חזרת בתשובה שלמה. ובזכות זה הקדוש ברוך הוא יזכה את הנשמה שלך לגן עדן עליון, גן עדן תחתון. אמן ואמן. אין לי יותר מה להגיד. אני חושב שהכל נאמר. אם יהוד היה זעזוע, אני חושב פה שפה היה צונמי ש... 10:30 בסולם דיכטר. סולם יעקב גם. אין לי מה להגיד. אם יש שאלות, בבקשה. מי שעדיין לא מקבל את השיעורים שלנו, ועדיין לא רשום בארגון שלנו ברשימת תפוצה, יכול לרשום מספר טלפון עכשיו, לשמור את הטלפון בזיכרון, לשלוח לשם הודעה, צרפו אותי, שם ועיר, ויצרפו אתכם עוד הלילה, והשיעור הזה עם הקטע הזה, תקבלו אותו ישירות, כל עדכון שלנו, איפה נמצאים וכדומה, תקבלו ישירות. המספר 050-63-222-63, לשמור את הטלפון בזיכרון, לשלוח הודעה, צרפו אותי, שם ועיר. כן, 050-63-22-22. 22-22-63. אני מקווה על עצמי למענה, לקנות בכספי מעשר שלי, 50 ציציות. ומכספי מעשר 2,000 דיסקים למענה. בלי נדר. בהזדמנות הראשונה שלי עם כספי מעשרות, 50 ציציות ו-2,000 דיסקים למען התשובה השלמה שלך. מי שרוצה למענה, למען הנשמה שלו, למען השמירת הגוף, הנפש, התארה, לעולם הזה, לעולם הבא, זה ילווה אותנו עד הקבר, ובקבר משלמים זכויות גדולות על זה, שידוע שמי שנכנס לבית העלמין, נכנס לבית העלמין עם ציציות בחוץ, אז הוא לועג לרש, שהרש מקנה בו, שאני לא שמרתי ואתה מרגיז אותי. אז שאנחנו לא נתרגז מאף אחד שבא לבית העלמין אלינו עם ציציות בחוץ, אין לנו מה לקנות בו כי אנחנו קיימנו בחיינו. מי שעדיין לנו תלית קטן ורוצה תלית קטן, ירים את היד ואני אתן לו עכשיו למען הנשמה של האישה הצדקת הזאת, שמי שעשתה תשובה אסור להזכיר עוונותיה, והיא בעלת תשובה ברגע שהיא חתומה על התשובה הזאת ולא חוזרת שנית. והיא כתוב עליה שאם עשתה תשובה ולא חוזרת, והולכת עם השם באש ובמים, הקדוש ברוך הוא משיבה עם אמותינו שרה רבקה, רחל ולאה. מי רוצה תלית קטן ואין לו? מי שיש לו, אתה לא הרב קוק. מי שמתבייש, מתייבש. בוא צדיק. בוא, בוא, אם האישה הזאת לא התביישה, אתה מתבייש. היא באה לספר על חטא ולא התביישה. עשתה קידוש השם, ואתה שבא לקבל מצווה מתבייש. בוא צדיק, בוא. מי אמר אני ולא קיבל, מי רוצה כך צדיק. אשריך, מגיע לו כפיים. הגבר האמיתי הראשון פה, שאין לו ולוקח. מי, בוא צדיק, בוא, אשריך. ברך שהחיינו, שהחיינו. ברכו שהחיינו, שים על עצמך.
אמן. כך צדיק. שלוש. הלאה. ארבע. הלאה. מי אין לו ורוצה? חמש. הלאה. שש. הלאה. שבע. לסגור אותם. הלאה. שמונה. הלאה. מי רוצה? עד עכשיו שמונה. תשע. עשר. שם, 11. הלאה, רבותיי, מגיעים למניין. 12. 12. איפה, מה? תפתח לי. תביאו לי עוד שם, תביאו לי עוד. רבותיי, מי שעדיין אין לו דיסקים ורוצה, יש פה 1,000 דיסקים לחלוקה לזיכוי הרבים. כל הרוצה ייקח, ינטול ויחלק. מי עוד רוצה תלית, אין לו ורוצה לקבל על עצמו? מי זה? הנה, תכף נביא עוד תליתות. זה הזמנה פרטית. מביאים את זה עם רחפן. הרחפן שלי, אפים שלי, אהוב שלי, כפרה עליו. רחפן של מדה. לרפואת נתנאל בן מרינה ויקיר בן שושנה ואבנר חיים בן דבורה ו... גדעון בן רחל. רבותיי, יואב בן בוריה. דניאל בן אלאור. מי אמר תלית קטן ולא קיבל? שמה? אתה? ההוא? תן לו שמה, בבקשה. הנה, שמה, שמה בסוף. שם בסוף רוצה גם, תן לו. הלאה. תלית פה גם, שם בסוף. הלאה, שם בסוף. אני כבר לא סופר אותם, אבל אני מאמין שגענו כבר לזה, בוא נגיד איזה, 20 בערך כך. 20. 21. כן. כן, תראי מה עשית, תראי מה עשית, תראי מה עשית לנו פה. אנשים בזכותך עכשיו הולכים תלית על הגוף. במקום לחתול לוקחים מצווה בזכותך. מגיע לכפיים, רבותיי. מי עוד אמר אני אחרונים ולא קיבל? מי רוצה ואין לו? למענה לקחת תלית קטן מתנת. בבקשה, בבקשה, תן לו שם הצדיק שלנו. השואל והנשאל. כן, תן לו גם שם אתה. אשריך, תן לו מאחורה, מאחורה. רבותיי, שם, אליאל הצדיק, תן לו שם גם מאחורה. אתם שם, מאחורה, תן לו שם אחד. עוד אחד, עוד אחד? עוד אחד. עוד אחד, תן לו שם. גמרנו את ה-35, עוד שתיים. עוד שתיים זה 35. עוד שתיים זה 35. עוד שתיים, מי השתיים האחרונים שמשלים את המילה שלי? אשריך? לקחתם 35 תליתות קטנות. מתנת התורמים של הארגון שלנו. ובעזרת השם, מתנת מה שהבטחתי, שאני אתן לי לזכותה בעבר הזה. קהל קדוש, רבי חן הצדיק, מארגן השיעור, איפה הוא? איפה הוא הצדיק הזה? ברוך תהיה, תראה מה זה מסירות נפש של אדם אחד כמוך, שאני הבנתי מאבי, העוזר שלי, שאתה נתת לו לחץ, שלא מלחיצים ככה, זה, כנראה שיש לך איזו יכולת, מסוימת, שכנוע לארגן שיעור הכי מהר שאפשר, יהיה הכל, כל מה שצריך, אין מה לדאוג, אני מבטיח, רק תגידו לי כן, ותראה מה יהודי כמוך שמארגן שיעור, משקיע, משקיע בהכל, מוכן להוציא את כל ההוצאות שצריך להיות בעולם, מוכן לתת את הכל כדי שיהיה פה תיעוד לנצח, כדי שנגיע, כדי שיהיו פה ציציות, דיסקים, יהיה פה קהל קדוש, תראה מה יהודי אחד יכול לעשות בעולם. תראה מה ערב בבית מדרש של יהודי כמוך שמארגן יכול להפוך עולמות בשמיים. הקדוש ברוך הוא יברך אותך בכל הברכות כולם. כל אשר תעשה בקדושה וטהרה תצליח. והשם יוסיף עליך חן אלף אלפים כפליים וייתן לך כל משלות בך לטובה. אמן ואמן. קהל קדוש, ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל, ולפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדוש. על בי
יפכו יסויכי חייני ועל בחמוס חוטי עשרני אוי חונני השם קיום לבלוני רפואני השם כי נבלו עצמוי נפשי נבלו מיון ויתו השם עד מוסד חונני השם קיום לעלוני רפואני השם נבלו עצמוי מנפשי נבלו מאויד ועתו השם עד מוסאי חונני השם קיום לעלוני רפואני השם נבלו עצמוי בנפשי נבלו מיועד ויתו השם עד מוסאי עד מוסאי עד מוסאי עד מוסאי חונני השם קיום לעלוני רפואני השם נבלו עצמוי מנפשי נבלו מיועד יתו השם עד מוסאי עד מוסאי ויתו השם עד מוסאי